שלום לכולם, לי קוראים ניר קומיקס, והיום אנחנו הולכים לצייר את גרוט. אז קחו דף ועיפרון, אנחנו מתחילים. אני אתחיל מהראש שלו, טיפה למעלה, אני משאיר מקום שיהיה לו ענפים, אז אני הולך לעשות בעצם כמו בית בלי גג, או את האות כף הפוכה. למעלה אני הולך להוסיף לו מלא מלא מלא, כמו בניינים כאלה. זה למעלה, למטה, למעלה, למטה. כל אחד בגובה אחר. אפשר או שיהיה מלבן או שיהיה שפיץ בחיבור בין הבניינים. המטרה שלנו זה שלאט לאט זה יראה כמו עץ. ואני יכול לעשות את זה גם עבה, גם דק. עכשיו אפילו נוציא לו ענף קטן הצידה. עושה לו אלכסון ועוד צ'ופצ'יק קטן. בואו נוסיף לו עיניים ופה. הוא הולך לראות בסגנון שנקרא קוואי. זה דמויות חמודות מיפן שיש להם רק עיניים ופה, לא יהיה לו אף. שימו לב מה אני עושה. בצדדים זה לו שני עיגולים. נוסיף לכל עין ברק שעשוי משני עיגולים, ויהיה לו חיוך כמו חצי פיתה. עכשיו אני אצבע לו את העיניים בעיפרון, ואני משאיר את הברק באמצע בלבן. נצבע לו גם בתוך הפה, ואנחנו רוצים שהמצח שלו יראה קצת יותר כמו עץ. אז אני אעשה לו ברק, וברק קטן. וכל פעם שיש לי חיבור בין הבניינים אני אעשה ברק. אז תבחרו לכם כמה חיבורים כאלה שבהם אתם מפזרים ברקים. הגוף שלו לא יתחיל מהצדדים, הוא יהיה טיפה באמצע, אני אעשה שני קווים. יש לנו בעצם מלבן. ומתחת למלבן נעשה לו שתי רגליים קטנות, אני אעשה עוד שני מלבנים. כרגע אנחנו הולכים למלא את כולו בשורשים של עץ. למעלה אנחנו נעשה לו שני כאלה, שיהיה לו שרירים. באמצע יהיה לו ריבועים, כי הוא בעצם גיבור. נשים לו שרירים שהם עשויים בעצם משורשים. וכל החלק למטה אני פשוט מפזר לו קטעים כמו של פאזל. פשוט עושה קו, מוציא ממנו עוד קווים. אין לזה בדיוק חוקים, אני פשוט עושה את זה איך שבא לי, לפי הדמיון. עכשיו נוסיף לו ידיים. הידיים שלו הם שני גזעים. אני בעצם עושה מלבן. לכל גזע או ענף אני בעצם מוסיף לו גם קווים. פשוט עושה קו, מוציא ממנו עוד קווים. ואני אפזר עליו עוד קצת ענפים קטנים. הצידה וקטני למעלה. אפשר גם פה. מלבן הצידה וקטני למעלה. וכמובן שיהיה לו קצת עלים. אתם מחליטים כמה לעשות, מעט, הרבה. ויש לנו את גרוט.